קוראים לי תמי פרבר, אני ממועצה אזורית דרום השרון, עובדת שם ברווחה, עובדת סוציאלית מהשטח, לא בעלת תפקיד באיגוד עד לפני שנה, לא צעירה פעילה, לא נבחרת ולא כל כך אפילו ידעתי מה זה איגוד עד לפני שנתיים. יש לי כמובן BA בעבודה סוציאלית, יש לי MA בגרונטולוגיה, אני באה מתחום הזקנה. ואני התוודעתי לתפקיד החשוב מאוד של האיגוד לפני שנתיים, או נגיד לפני 1 שנה ו10 חודשים, משהו כזה, במרץ 2011, אולי טיפה לפני, כשאנחנו התחלנו לשמוע בצורה יותר אינטנסיבית על השביתה שעומדת בפתח. למען האמת 1.5 שנה לפני עוד קיבלנו עדכונים ואמרו לנו שהמשא ומתן נכשל כל פעם ולא מצליח ומושכים אותנו באף, והכינו אותנו לשביתה. במשך 1.5 שנה התבשלנו על אש קטנה וטפחנו וצברנו קיטור, ועד שהגענו לפברואר, סוף פברואר 2011, וחיכינו ל1 במרץ שתפרוץ השביתה, ולא קיבלנו שום דבר מהאיגוד שלנו, לא הנחיות, לא הוראות, לא מה הולך לקרות, דממה ושקט אלחוטי. ואז התחילה התסיסה בלשכות, אם אתם זוכרים, התחילו להגיע כל מיני מכתבים לאיגוד שאומרים מה קורה, תיידעו אותנו, אנחנו רוצים לדעת, אנחנו רוצים לשמוע מה קורה איתנו, אנחנו רוצים כבר לצאת לשביתה, נמאס לנו שמושכים אותנו באף, וכבר ראינו את פסח מתקרב וידענו שאם אנחנו נתקרב לפסח שוב הלכה השביתה הזאת, תפקקת, ועוד מעט הקיץ יבוא ואנחנו לא נהיה שם שוב. והתחילו באמת מכתבים מאוד נזעמים מהשטח, וב7 למרץ יצאה השביתה לפועל, ואם אתם זוכרים, בשבוע הראשון כולנו היינו מגויסים באלפים, הגענו לשטח, הגענו לירושלים, נסענו באוטובוסים, הפגענו באמת במלוא מאודנו, במלוא כוונותינו, ואחרי שבוע הבנו שמוליכים אותנו באף והתחלנו להפגין נגד האיגוד שלנו. זה מה שקרה, זאת טראומה. זאת טראומה לכל עובד שיש לו איגוד, שהוא נאלץ להפגין נגד האיגוד שלו, עצמו ובשרו, נגד הנציגים שלו, משום שהנציגים שלו הפסיקו לייצג אותו. זאת היא טראומה שאני סוחבת איתי מאז, ואני תמיד מציינת את הערב האחרון לשביתה, אם אתם זוכרים, שחיכינו לפסיקת בית הדין הארצי, וקיווינו, לפחות חלק מאיתנו, אני בין אלה שקיוו, שלא יחתמו על הסכם, אפילו במחיר של חזרה לעבודה בצווי מניעה, אבל לא לחתום על ההסכם המביש הזה שכבר ידענו שבועיים לפני זה שהוא מביש. כבר הייתה לנו תחושה שהוא נחתם מראש ורק מוליכים אותנו באף. אני למקום הזה החלטתי שאני לא חוזרת יותר. לא חוזרת למקום הפסיבי, לא חוזרת למקום המאמין, לא חוזרת למקום שאומר אוקיי, הנציג שלי ילחם בשבילי ואני אחכה שהוא ישיג בשבילי מה שצריך. כי זה לא יקרה. כי האיגוד הזה הפסיק לייצג את השטח. האיגוד הזה הפסיק להיות רלוונטי לשטח, ופה אני הבנתי שחייבים שינוי. אני לא אלאה אתכם, אבל חברתי לפורום מאבק העובדות הסוציאליות, קראו לו בהתחלה בשם אחר, וביחד אנחנו החלטנו לקדם את נושא הקדמת הבחירות לאיגוד, כי אנחנו חשבנו שבמחילה איציק פרי היה צריך לקום וללכת יום אחרי השביתה. לא רק על התוצאה של השביתה, לא רק על זה, גם על התוצאה של השביתה שהייתה מבישה, אבל על הדרך שהוא עשה והדרך שהוא הוביל את השביתה הזאת נגד העובדים שלו עצמו, על זה הוא היה צריך לקום וללכת יום אחרי השביתה. וזה לא קרה. ואנחנו לקחנו על עצמנו, יחד עם עתידנו, יחד עם עושים שינוי, אנחנו חברנו ביחד והולכנו מהלכים מבחוץ ומבפנים כדי להגיע לתוצאה הזאת, ורבותיי, הגענו לתוצאה הזאת 1.5 שנה מאוחר מדי. 1.5 שנה של בזבוז זמן על הכבוד של איציק פרי שלא רצה לקום וללכת, ובשנה הזאת אנחנו הפסדנו את תחילת שיקום האיגוד מחדש ותחילת הכנת המאבק להסכם שכר. וזה משהו בלתי נסבל על ידי רוב האנשים בשטח, שתדעו לכם. מי שלא נמצא לגמרי בשטח, שתדעו שהעובדים סוחבים איתם שריטה נוראית וחוסר אמון נוראי. והיום הבחירות האלה הם על מנהיגות. לא על פחות, כי כולנו מדברים על השכר וכולנו רוצים להשיג שכר גבוה יותר, וזה ברור. כי לי יש 2 תלושי משכורת ואני משניהם ביחד מתביישת לראות את הסכום הכולל.
אנחנו יוצאים למאבק על עומסים, אנחנו יוצאים למאבק על תקנים, אנחנו יוצאים על מאבק בכלל שיבינו שהמקצוע שלנו עליו מתקיימת מדינת הרווחה, ועליו מתקיימת חברת תקינה, משום שכל המדינה, כל האוכלוסייה במדינה הזאת הם לקוחות של העבודה הסוציאלית. זה לא רק האנשים בשוליים, ממש לא. זה כל אחד בכל נקודה נתונה בחייו יכול להיות לקוח של העבודה הסוציאלית והשירותים החברתיים, בין אם זה צרכים מיוחדים ובין אם זה חוק סיעוד ובין אם זה סדרי דין ואלף ואחד דברים. כל אחד, לא רק אנשים שהם שם ואנחנו פה, ממש לא. אז היום הבחירות האלה הם על מנהיגות, והמנהיגות הזאת היא צריכה להיות מחוברת לשטח ולייצג אותו, ולא מנהיגות שבאה מלמעלה ומורידה למטה ולא רואה את השטח. אני רוצה להגיד שאני רואה שני דברים מאוד מאוד חשובים לנגד עיניי בשינוי בתוך האיגוד. א', לשנות את התרבות הארגונית שלו. התרבות הארגונית שלו חייבת להשתנות מקצה לקצה, מתרבות לא משתפת, לא רואה, לא דמוקרטית, לא שקופה, לתרבות שאפשר ממנה לקיים איזון חוזר בין השטח להנהגה, תרבות של שיח משותף, תרבות של שקיפות, זה לא סיסמה שקיפות. אם הכנסת יכולה להעביר את הדיונים שלה בשידור חי, גם איגוד העובדים הסוציאליים יכול לעשות את זה, ועל אחת כמה וכמה יכול לפרסם פרוטוקולים של כל ישיבה שהוא מקיים, ולא רק שורה אחת מהפרוטוקול התקבלה החלטה זו וזו. לא, אנחנו רוצים לראות איך הנציגים שלנו מתנהלים בפנים. ככה צריך להתנהל איגוד היום. ככה. אוקיי. שפה נוספת שאני רוצה לשנות זה את השיח שלנו עם הסובבים, עם הסביבה שלנו. אני חושבת שאנחנו צריכים להיות איגוד שלא יושב ומחכה לתכתיבים. רבותיי, משרד הרווחה הוא לא תמיד האינטרסים שלו עולים בקנה אחד עם האינטרסים שלנו. ממש לא. בעוד שמשרד הרווחה רוצה לקבל מאיתנו את הכי הרבה בהכי מעט, אנחנו רוצים את הכי הרבה בהכי הרבה, וזה ניגודי אינטרסים משמעותיים, ולא צריך לפחד להגיד את זה. יש פה ניגודי אינטרסים, וגם עם משרד הבריאות אותו דבר. אני חושבת שאיגוד מקצועי צריך לבוא ולהגיד איך הוא מצפה שהעובדים שלו יעבדו, מה רמת התקינה, מה העומסים שצריכים להיות, כמו שעובדי הנמל, לא הנהלת הנמל קובעת להם את העומסים שלהם ואת המכסות שלהם, הוועד שלהם קובע את זה. לא ההנהלה, הוועד קובע את זה. איגוד מקצועי הוא זה שצריך לקבוע איך יעבדו, וזה קשור מאוד לתנאי העבודה. וכאן לאיגוד העובדים הסוציאליים צריך להיות say ברור, ולא לחכות שמשרד הרווחה יבוא וייתן את זה, כי משרד הרווחה מושך רגליים כבר עשרות שנים. ועדה על ועדה, וגם ברפורמה כתוב, נושא התקנים ונושא העומסים ייקבע. למה? למה ייקבע? אנחנו רוצים עכשיו. או בכלל, נושא הרפורמה. למה לא לעשות את הקישור בין רפורמה לבין שכר? למה להתבייש לגעת בזה? למה אומרים לי רפורמה זה רפורמה ושכר זה שכר? למה? אני חושבת שאם אנחנו מקבלים עלינו רפורמה, אנחנו גם צריכים לקבל עבורה שכר ותקנים ואת כל התנאים שאנחנו חושבים שאפשר באמצעותם ליישם את הרפורמה. כן, וגם להרוויח מזה. זה לא מילה גסה. ממש לא מילה גסה. אנחנו צריכים להתחיל לדבר את השפה הזאת. וזאת שפה שאני חושבת שאני מדברת אותה, ואני חושבת שכל הדור הצעיר וגם הדור הוותיק מבין שהגיע הזמן לדבר את השפה הזאת, ואני מקווה שכולנו נגיע לקלפי ב-29 לראשון, נצביע ונצביע נכון. תודה.